היי בנות, היום אני אראה לכם את כל הציפורניים שעשיתי. נתחיל עם הגלגל. לק ראשון, לק חותמות, תכף אני אראה לכם, אני רק אגיד. לק חותמות, לק גליסיה, לק דבורה, לק פינגווין, לק צמא, לק פפיון, לק סולה, לק מפתח סול, לק לחורף כזה, לק לקיץ, לק פרה, לק פייסבוק, לק מויין ולק מיוחד. הנה, חותמות, גליסיה, דבורה, כל זה. פה עכשיו נעבור. נתחיל קודם כל עם האגודל. יש שתי לקים שעשיתי. אותו לק הוא יונים כזה, אבל רק פה במשולשים יש צבעים אחרים. כאן וכאן. הנה אני אראה לכם. אתם רואים פה יש צבעים אחרים וזה גם יותר גדול. מין לק בוס פה. אני יודעת, קצת נמרח לי. הנה. מי שרוצה הדרכה על משהו, על כל הציפורניים שלי, שיגיד לי, שיכתוב לי בתגובות. לק ציפורן כזה של פרח, משהו כזה לא יצא לי טוב. רגע, פשוט יש לי רק 20%. לק פרנץ' מיוחד שאני עשיתי. כזה, מאחור זה נראה כך סגול. רגע. ולק משיכת מכחול, ככה נראה. זה אמור להיות ככה כזה, אבל הכי מתאים שזה יהיה פה. כזה, הנה. זה מגניב, זה יראה מאחורה. נעבור לאצבע הזאתי. לק של הלו קיטי עם פפיון סגול. לק פינגווין קטן כמו פה, אבל זה גדול, והעיניים שלו היו באמצע והעיניים שלו פה למטה. עוד פעם, מי שרוצה הערכה שיכתוב לי בתגובות. ולק גלגל הצלה, זה או ככה או ככה, איך שאתם רוצים שזה יהיה. לק אחד בציפורן הזאתי, בצבע הזאתי, שזה הלק הזה. אתם רואים שזה מין חולצה עם פפיון ככה למעלה. בזרת יש הכי הרבה, סמיילי עצוב, לב כזה, לב צבעוני. לק פרנץ' יפה כזה. קצת לא יצא לי טוב, הוא נמעך לי כזה. אבל יש פה לק פגוע, לק סמיילי פגוע. ואחרון חביב, לק סמיילי שהוא שמח ומאושר מכל דבר. קצת נמעך לי מהלק השקוף. עוד פעם, מי שרוצה הדרכה, שיכתוב לי בתגובות. וזהו, ביי. וגם יש לי עוד משהו אחד להגיד, משהו אחד לאחרון. אם אתן יכולות אולי להגיד לי איך עושים ערוץ, כי אני רוצה לפתח ערוץ. וזהו, ביי. שתכתוב לי בתגובות.